The kids will be from the inside and the adults next Yes. to them, yeah? קדימה. הופה. אני באמצע. כמו שאת אוהבת, אבל אתה איתה. שבי. אמא תשב לידך. אני בא לידך. זה כיף, זה כיף. בואי, שבי לידי. עכשיו אתם צריכים עכשיו את תופסת פה ותופסת כאן וכאן. לא מבינים איזה כיף יופי. זה. אבל שבו לידינו. מה, אנחנו... אנחנו... אריאל, איך תשב לידינו? לנו מתקרב. טוב, לא בוא, חשוב. תתקרב. כן, שיראו אותנו במצלמה. The legs must be straight. Yes. Not all in the middle. We need some balance. So Okay, go. like that, yeah? It's okay? Yes, and follow him as well. Next. לך, איך שהיינו היינו בסדר. תעבור, אתה לא מקשיב לו. קש. קדימה. Okay. תושיק אחורה. אחורה? יאללה. דוסיק אחורה. You're the man. This is faster, slower, okay. איך פסטר? איך פסטר? How faster? דניאלה, תחזיקי חזק. מהר. לאט, סבבה. סבבה. Good. Have fun. Thank you. את מוכנה? אתם מוכנים? Guys, זה הדבר הכי טבעון. אני מחזיקה, אל תדאג. אל תדאגו. yes, I bala, it's inside. הם לא מפילים אותנו למים. חבל. איזה כיף! חכה, תכף זה יעשה לנו יותר מהר. איזה חכים, כיף! יתחיל לעשות לנו גלים עכשיו, וזה יתחיל לעשות... הוא יעשה לנו פעלולים. תחזיקו חזק! תחזיקי חזק, אימא'לה! לא, לא פסטר. כמה, זה כיף! אני מתה על זה! לא, איפה? הנה, הוא עושה לנו סיפור! עכשיו הוא עושה לנו גלים! הוא עושה לנו פארטי! נו, אז מה? אנחנו קופצים, הצילו! הצילו! קרי, קרי, קרי! אותי הוא ממש מקפיץ, אני בצד כזה. מוכנה, אנחנו קופצים! אל תדאגי, הנה עכשיו אנחנו עושים סיבוב! תחזיקי חזק, זה היה סבבה? אין לי כלים פסטר. עשיתי לו, נראה לי. כן, כן. עשיתי לו את הסימן גם אני. הלא טוב. אני כובד אותה. גם אני הלכתי שעשיתי לה. היינו סבבה, נכון? הנה עכשיו נוסע הרבה יותר מהר. אתם מוכנים? מלא פעלולים. אני מחזיק אותה. אין לך מה לפחד, מה? אתה יודע שאמא שלך קופצים, קופצים, קופצים. כל הכבוד, אריאלה. כל הכבוד, אריאל. אז הם מכניסים אותך, שומעים אותך לתוך המים. אני מתה על זה. תתפסי חזק. היא תופסת. כל הכבוד, אריאל. תגידי, מה קורה? הכי כיף בעולם. חוזרים. שייקח אותנו לישראל ככה. מבחינתי אני נוסעת רק לישראל. נכנס לי מים לפה. טעים. עוד מים. איזה כיף.
עושה לנו קפיצה, הופה! הופה! עוד פיצה. יש לי הרגשה, אריאל מפחד מקרישים, אין פה קרישים, אל תדאג. ממה אתה מפחד? מהמים? כל הכבוד לנו. כל הכבוד לכם, ילדים שלי, איזה אמיצים אתם. ממש. כל הכבוד, גם אריאל, הנה עכשיו עושה לנו סיבוב. איזה נסיך. תהיה מוכן, אריאל. אף אחד לא נופל, אף אחד לא נופל. הוא עושה לנו שאף אחד לא ייפול. אם תראי את הפרצופים שלו. אריאל, אין לך מה לפחד. הנה, קפיצה, קפיצה! זה בטח כמו הפרצופים שלי, אז ברכבת... יאללה, שבי ישר. תחזיקי עוד פעם, שתי ידיים. יאללה, קדימה. איזה כיף! הוא קלט שאנחנו משפחה אצלית. תחזיקו חזק! כל הכבוד. יאללה, קפיצה. תדע לך שבמים אני אקסטרים, לא כמו רכבות הרים. איזה כיף. עכשיו הוא עושה לנו פעלולים. היי! We are good, thank you! קדימה, תוסיק אחורה, היי! מוכנה? מוכנים? עכשיו הוא הולך להרביץ. מוכנים? כן! וואו! זהו, סיים נראה לי. דניאלה רוצה עוד שעתיים. גם אני רוצה עוד שעתיים. חיים שלי עסק. איך זה? איזה ברכה? זה ים. אתה עושים עכשיו עבודה. היה לכם כיף יפים שלנו? זה ילדים. היה לכם כיף? לא נורא, הוגן, היה כיף, היה לנו כיף מאוד.